קורות דכ"א, מתחילים בעזרת השם, דכ עמוד ב', שבע שורות מלמטה, תנו רבנן. עיזים יכולים להביא כמה ולדות בפעם אחת. הגמרא מביאה ברייתא, שמביאה דוגמה מאוד מעניינת. עיזה אחת שבתוך שנה הרחיבה את המשפחה שלה ל-12 ולדות. 12 ולדות בשנה אחת. עד כדי כך שהם יכולים להיכנס לדיר. יחד, כל המשפחה שנולדה באותה שנה, ולעשות מעשר בימה, להעביר אחת אחרי השנייה, העשירי קודש להשם בתור מעשר בהימה, רק מאלה שנולדו בשנה הזאת, במשפחה הזאת. והגמרתנו רבנן, גדיה שהיא ילדה שלוש בנות, גדיה שנולדו לה בפעם אחת, אפשר לקרוא לזה שלישייה, שלוש בנות. לדוגמה, הם נולדו בראש חודש אלול. א' אלול זה הזמן שבו מתחילה שנה חדשה לעניין מעשר בימה. הרי כשמכניסים את כל הוולדות שנולדו באותה שנה לתוך דיר ומוצאים אחת אחרי השנייה, ואז כשהעשירי יוצא מסמנים אותו שהוא מעשר בהימה להקריב אותו בירושלים בתור קורבן מעשר בהימה. לפי מה מחליטים איזה בהימה שנולדה שייכת לשנה הזאת ואיזה בימה שנולדה שייכת לשנה שעברה? א' אלול זה ראש השנה למעשר בהימה. אז פה במקרה הזה, מה שהברייתה מדברת זה על דוגמה של שלישייה של עיזים שנולדו בראש חודש אלול, א' אלול. וכל בנותיה של אותה עיזה, כל השלישייה הזאת, התעברו שישה חודשים אחרי שהם נולדו, והם ילדו שלוש-שלוש. כל אחת מהם הביאה שלישייה של בנות. אם, אם, זה, אם הראשון זה בן, אז אחד מהם קדוש בבכורה, אין בו עניין של מעשר בהמה. כל אחת הביאה שלישייה של בנות. עכשיו, מה יוצא? האימא, יש לה שלישייה, וכל אחת מהשלישייה, יש לה גם שלישייה. זה ארבע כפול שלוש. אז סך הכל זה יוצא שתים עשרה. שתים עשרה ולדות שנולדו מהעיזה אחת בשנה אחת. אז אומרת הברייתא, כולן נכנסות לדיר להתעשר, כולם נכנסים יחד לאותו דיר למעשר בהמה. ויש כאן מקרה של משפחה שנוצרה, תוך שנה אחת נהיו ממנה 12 נפשות. אמר רבי שמעון, כאן צריך לדייק במילים שלו, אני באמת ראיתי, הגרסה פה פוגדיה, שאיסרה בתוך, המילה הזאת היא העיקרית שצריכים לשים לב אליה, בתוך שנתה. תכף נראה שרבי שמעון חולק על תנא קמא, אבל... מה שנראה בינתיים, שרבי שמעון אומר, כן, אני באמת ראיתי כזה מקרה של גדיעה שאיסרה בתוך שנתה, זאת אומרת שבאמת היה מקרה ש12 עזים נולדו בשנה אחת. שואלת הגמרא עכשיו על דעת תנא קמא, למה לי למתנה שלוש שלוש? מה אתה רוצה להגיע לזה, שיש כאן מעשר באימה תוך שנה אחת? אז למה צריך להגיע ל12? מספיק שיהיה לנו עשרה ולדות. אז אחת תלד שלוש, ושניים האחרות ילדו רק שניים, ועדיין יהיה לנו עשר. כי אם האימא נולדו לה שלושה, נולדו לה שלוש נקבות, וכל אחת מהן נולד לה שתיים, ואחת מהן נולד לה גם שלוש. אז יש כאן שלוש, ועוד שלוש, ועוד שתיים, ועוד שתיים, זה עדיין יהיה עשר. למה צריך שכל אחת יהיה שלוש? תוליד חד מיני יוטלת, אחת מהשלישייה תוליד באמת שלוש, והנה שתי האחרים, תרתי תרתי, יולידו רק שניים שניים, מה צריך שכל אחת יילד שלוש? עונה הגמרא, באמת זה היה יכול להיות שהאחרות ילדו שתיים שתיים, אבל איידי דאיקא חדא דלוסגיה בלא שלוש, מכיוון שאחת מאלה צריכה להוליד הרי שלוש כדי שנגיע לעשר, תנקולו. די ילדו שלוש שלוש, לכן כבר כתוב בבריתא שכולם ילדו שלוש שלוש, אבל באמת אותו מקרה היה אם השתיים האחרות היו יולדים שתיים שתיים ולא שלוש. שואלת הגמרא, ולמה לי למתני שלוש כלל? האמת בכלל לא צריכים לכתוב שלוש? גם לא באחת מהם, למה? לילדו כול הוטרתי, שכל אלה מהשלישייה שנולדו לעיזה הזאת יולדו רק שתיים. ותהדר איו ותוליד בה דאיו, שהעיזה עצמה שנולדו לה שלישייה של נקבות תלד במשך השנה עוד אחת ואז יהיה אחת עשרה, יהיה עשר ולדות. לימה כסבר מטנפת אינה חוזרת ויולדת בתוך שנתה? מה אתה רוצה להגיד שתנקמה בברייתא שלנו סובר שבהמה מטנפת הכוונה שהיה לה נפל במשך השנה ואותו דבר גם אם עם... היה לה לידה במשך השנה, אז למשך שנה שלמה היא לא יכולה ללדת שוב? ואז אם כן, זה לא יצא לפי דעתו של רבי יהושע? כי לפי רבי יהושע, בדף הקודם למדנו שהוא סובר שבהמה שהיה לה נפל, היא יכולה באותה שנה להתעבר וללדת. וכאן אנחנו רואים שבאותה שנה לא שייך, שאחרי שהיא ילדה שלישייה, אותה עיזה, היא תוכל אחרי זה ללדת עוד אחד. אומרת הגמרא, יש הבדל בין אם היא מפילה, שבאמת היא... יכולה להביא עוד ולד בתוך שנתה, כמו שאומר רבי יהושע, אבל הוא בעצמו מודה שאם היה לה לידה ממש באותה שנה, אז במשך שנה שלמה היא לא יכולה להוליד שוב אותה עיזה. אם תמצא לומר מטנפת, חוזרת ויולדת בתוך שנתה, גם אם תרצה לומר כמו דעת רבי יהושע, שעיזה שהעפילה בתוך שנתה, היא יכולה ללדת תוך שנה ולד נוסף, בכל זאת, יולדת, היא כבר יותר נחלשת בגלל שהיא הביאה ולד, ודאי אינה חוזרת ויולדת בתוך שנתה. רבי יהושע גם יודע שהיא לא יכולה לחזור ולהוליד בתוך אותה שנה. אז לכן חייבים לדבר על מקרה שהעיזה ילדה שלישייה, ואחת מהשלישייה ילדה שלישייה, ושני האחיות שלה ילדו כל אחת לפחות שתיים. אמר רבי שמעון, זה למעשה דעתו של רבי שמעון שהוא מביא בברייתא שאמרנו שהוא חולק על תנא קמא אני ראיתי גדיעה שאיסרה בתוך שנתה בתוך שנתה זה הדגש המילה בתוך שואלת הגמרא מה היא בין תנא קמא לרבי שמעון במה הם חולקים? עונה הגמרא כמה התירוצים תירוץ ראשון איכה ביני הוא דזעירי ההבדל ביניהם זה דעתו של זעירי שאומר שבהמה שהעפילה או שילדה אז במשך 30 יום היא לא מתעברת שוב ככה סובר זה ובזה נחלקו תנא קמא ורבי שמעון וכאן מדובר לדוגמה במקרה שפעם הראשונה זאת אומרת ככה כאן מדובר במקרה כזה שהשלישייה הזאת השלישייה שהיא למעשה העיזה נולדו לה שלישייה שבזה אנחנו מתחילים את המקרה השלישייה הזאת נולדה לדוגמה באלף אלול, אלף אלול, וכל השלישייה הזאת טינפו אחרי שישה חודשים, זאת אומרת, הפילו אחרי שישה חודשים. אז נאמר שיש מחלוקת בין תנקמא לבין רבי שמעון בדברי זהירי. תנקמא, אית לידי זהירי. תנקמא מסכים עם דברי זהירי, אז לכן לפי דעתו, מכיוון שהשלישייה הזאת נולדה מתי? ראש חודש אלול, א', אלול. טינפו אחרי שישה חודשים, עכשיו חודש שלם לוקח להם עד שהם יכולים להתעבר שוב, ואז נשאר להם עוד חמישה חודשים, ממש סוף חודש אב הם יכולים ללדת, כי הרי עיבור של בהמה דקה לוקח חמישה חודשים. זאת אומרת, ממש סוף השנה הם, הם, הם הולידו את השלישייה שלהם. אז יוצא שזה לא בתוך השנה כל הוולדות, אלא ממש בסוף השנה. אבל ורבי שמעון, לעומת זאת רבי שמעון סובר, אה, אה, לט לידי זעירי, הוא לא מסכים עם, עם, עם החידוש של זעירי, 30 יום באימת דקה לא יכולה להתעבר אחרי שהיא הפילה, אלא באמצע החודש היא כבר כן יכולה להתעבר. ולכן הוולדות שנולדו מאותם שלישייה, כן יכולים להיוולד בתוך השנה, לא צריכים להיוולד בסוף השנה. כי יש לנו ברבע חוד איזה שבועיים בערך לקראת סוף השנה שיכולים להיוולד. כי מה קרה? הם נולדו בראש, באלף אלול, ראש חודש אלול, הם נולדו, אחרי שישה חודשים הם הפילו נפל, ובתוך החודש הבא הם כבר התעברו. אחרי חמישה חודשים זה עוד לפני סוף חודש אב. אז יוצא שתוך פחות משנה הם נולדו כולם. זה מה שרבי שמעון מדייק בתוך שנתה, דהיינו זה לא בסוף השנה, בתוך השנה. זה תירוץ אחד. תירוץ ראשון, ואי בהת אימה, דכולי עלמא יתלאודי זעירי. לפי, הדע... לפי התירוץ הזה, גם רבי שמעון מסכים עם דבר... דברי זעירי, שחודש שלם אחרי שבהמה מפילה, לא יכולה להתעבר. ובמה הם נחלקו? ואחא, ביולדת למקוטעין כמפלגי. האם אה, בהמה זקוקה לחמישה חודשים שלמים, שלמים של עיבור, או שבסוף, שבא... ב... החודש החמישי היא יכולה ללדת לקראת סוף החודש, היא לא צריכה ללדת ממש בסוף, זה המחלוקת ביניהם. לתנא קמא אינה יולדת למקוטעים, לפי תנא קמא ברגע שהיא הפילה אחרי שישה חודשים, היא תברה אחרי שבעה חודשים, לוקח לה חמישה חודשים מלאים כדי ללדת, ואז הלידה תהיה בדיוק בסוף חודש אב, סוף השנה. ולרבי שמעון יולדת, כן יכולה ללדת לפני שנגמר החודש החמישי אז אם כן, היא יולדת בתוך שנתה ולא בסוף השנה. והיא בהתאם, התירוץ נוסף, דקו לאלמה אינה יולדת למקוטעים. כולם מודים שהיא לא יכולה ללדת לפני סוף החודש החמישי. וכולם מודים לדברי זעירי, שחודש אחרי שהיא הפילה, היא לא יכולה להתעבר. ובמה הם בכל זאת נחלקו? ואחא במקצת היום ככולו, כמפלגי. המחלוקת ביניהם, בסדר שצריך חמיכה, חמישה חודשים בדיוק של עיבור, אבל ביום האחרון של החמישה חודשים האלה, האם אנחנו אומרים שכשמתחיל היום זה כבר נחשב כאילו הוא יסתיים, ואז הבהמות האלה יוכלו ללדת בתחילת היום של היום האחרון של החודש החמישי, או לא? לתנא קמא לא אמרינן מקצת היום ככולו, תנא קמא סוברים שצריך שיהיה חמישה חודשים. ככה מעת לעת, שלמים לגמרי, יוצא שכשהיא יולדת היא מגרדת את הסוף של השנה ממש, את סוף חודש אב, ורק אז הן יולדות את הוולדות שלהן כדי להשלים למעשר באימה, וזה לא בתוך השנה, אבל לפי רבי שמעון, אמרינן מקצת היום ככולו, רבי שמעון סובר שהיא כן יכולה ללדת לקראת סוף החמישה חודשים ביום האחרון, אחרי שהתחיל היום. אם היא הצליחה לעבור את היום האחרון של החמישה חודשים, גם אם היא לא סיימה את אותו יום, היא יכולה כבר ללדת, ולכן היא יולדת בתוך שנתה עדיין בתחילת היום האחרון של השנה. תרצת הגמרא תירוץ נוסף, והיא בהייתימה, דכולי עלמא אמרינן מקצת היום ככולו. גם רבי שמעון וגם תנא קמה מסכימים שהיום האחרון של העיבור נחשב כאילו כבר עברו חמישה חודשי עיבור, למרות שהם יכולים להיוולד לפני שנגמר היום. ביום האחרון לא חייב להיות עד סוף היום בשביל להשלים את חודשי העיבור. ובמה בכל זאת נחלקו תנא קמא ורבי שמעון, והכה במחוסר זמן נכנס לדיר להתאסר כמיף לגיא. המחלוקת ביניהם זה במחוסר זמן, האם הוא נכנס לדיר בשביל מעשר באימה. מחוסר זמן, הכוונה, אה, אה, ולד, ביום שהוא נולד, אי אפשר להקריב אותו עדיין קורבן, אלא צריך לחכות שבעה ימים ורק ביום השמיני... אפשר להקריב אותו קורבן, כמו שהתורה אומרת, מיום השמיני והלאה ירצה לקורבן. כל זמן שמחוסר זמן, אמנם להקריב אותו אי אפשר, אבל אולי להכניס אותו לדיר, בשביל להעביר אחד אחרי השני ולחשב מי יהיה מעשר בהמה, האם זה אפשר או אי אפשר, לפי דעת הנקמה, כמו שהשיטה מקובצת, משלים את הגמרא, מביא גרסה של המשך של הגמרא, תנקמה סבר אינו לא נכנס לדיר להתעשר. לא מכניסים אותו לדיר להתאסר במקרה כזה. למה? כי הוא מחוסר זמן. אבל, ורבי שמעון סבר, נכנס לדיר להתאסר. כשרבי שמעון אומר, אני ראיתי, אני ראיתי שישרה בתוך שנתה, הוא מתכוון להגיד, אני ראיתי מקרה של ולד שנולד ביום האחרון של השנה, למרות שלא עברו עדיין שבעה ימים מאז שהוא נולד, כבר הכניסו אותו לדיר להתאסר. והגמרא באמת ברייתא. שכך סובר רבי שמעון, ועתניה רבי שמעון בן יהודה אומר, משום רבי שמעון, מחוסר זמן נכנס לדיר להתעשר. למה באמת מחוסר זמן נכנס לדיר להתעשר? והרי הוא, בדבר הזה הוא כמו בכור. כמו קורבן שנולד פטר רחם לאמו, כשהוא קדוש בקדושת בכור, שגם הוא א -א -א קדוש לפני זמנו, והוא משלים. מה בכור קדוש לפני זמנו? כמו שבכור ברגע שהוא נולד, הוא כבר קדוש בקדושת בכור, לפני שעוברים עליו שמונה ימים, הוא הרי קדוש מרחם, וקרב לאחר זמנו. אמנם לא יקריבו את הבכור, גם אם אין לו מום, לא יקריבו אותו בשבעה ימים הראשונים מאז שהוא נולד, אך רק אחרי זמנו, אבל להתקדש הוא כבר מתקדש קודם. אותו דבר אף מחוסר זמן לגבי מעשר בהמה. קדוש לפני זמנו, אפשר כבר לקדש אותו על ידי שהוא ייכנס לדיר ויעבירו אחד אחרי השני ואם הוא יצא עשירי יקדשו ויפריש אותו בתור קורבן מעשר בהמה אפילו שהוא עדיין לא אחרי שבעה ימים מאז שהוא נולד וקרב לאחר זמנו, אבל להקריב אותו בתור קורבן מעשר בהמה זה רק יהיה אחרי זמנו. שואלת הגמרא למה אתה מעדיף ללמוד מעשר בהמה מבכור ולא ללמוד מעשר בהמה מכל הקורבנות? ועד אי אלף מבכור נלף מקודשים. בכל הקורבנות אי אפשר להקדיש לפני שהגיע זמנם. זאת אומרת, כל זמן שלא עברו עליו עדיין שבעה ימים, אי אפשר אפילו להקדיש אותו. אדם לא יכול לקחת ולד שעכשיו נולד ולהקדיש אותו לקורבן שלמים, אה, עולה, חטאת. צריך לחכות שמונה ימים ורק אז להקדיש. אז למה אתה מדמם מעשר בהמה דווקא לבחור ולא לשאר הקורבנות? אומרת הגמרא, מסתברא מעשר בהמה מבחור אבל אלה מלאף. יש... דברים משותפים בין מעשר בהמה לבכור, ולכן הגנרא מבינה עכשיו שלומדים בבניין אב, בגלל שהם דומים אחד מהשני. מה הם דומים? שכן, דבר ראשון, גואל. בבכור לא שייך לפדות אותו. לא שייך לפדות, אה, אה, להוריד את הקדושה מהבכור ולשים את זה בכסף. לעומת זאת, בשאר הבהימות, ברגע שיש בהם מום, אפשר להוריד את הקדושה מה, ב, מהקורבן הבעל מום ולהעביר את זה לכסף, ואז הקורבן מותר באכילה, בשחיטה ואכילה. דבר נוסף שיש מחנה משותף ממעשר בהמה לבין בכור, שמום, מה הכוונה מום? שאם יש כאן בהמה עם מום, שאר הקורבנות אי אפשר להקדיש בהמה כזאת, שתהיה קדושה. אבל בחור ומעשר, גם אם קדם מום לקדושה שלהם, הם מתקדשים קדושת הגוף. דהיינו, הם ממש נחשבים כאילו שהקדישו אותם בלי מום. רוב הבהמות, רוב הקורבנות, יותר נכון, אם מקדישים קורבן שלמים לדוגמה, ואחר כך נהיה בו מום, אז יש לו דין של פסולי המוקדשים, יש לו דין של קורבן שיש בו מום. אבל אם כבר היה מום בבהמה ואז הקדישו אותה לקורבן שלמים, הקדושה לא נתפסת כל כך. לעומת זאת, בבחור ומעשר, גם אם היה בהם מום לפני כן, יש בהם קדושה, כמו קורבן רגיל, בחור מכיוון שהוא קדוש מרחם. ומעשר בהמה, כתוב לא יבקר בין טוב לרע. גם אם יש בו מום שהוא נחשב רע, אם הוא יצא עשירי, הוא מתקדש בתור קדושת הגוף, בתור מעשר בהמה. זה המחנה משותף בין בחור למעשר. דבר נוסף, דבר נוסף שיש מחנה משותף ביניהם, זה העניין הזה, שגם בחור וגם מעשר, יש בהם את העניין של תמורת. בכור ומעשר, אם בן אדם לקח בהמת חולין, העמיד אותה ליד בכור או ליד מעשר ואמר שהבהמת חולין יהיה במקום, יהיה תמורה, את הבהמת בכור או המעשר, אז לא מקריבים את התמורה. בשאר הקורבנות אפשר להקריב גם את הקורבן תמורה, כי הרי מה קורה? ברגע שהוא לוקח קורבן והוא רוצה להעביר את הקדושה שלו לבהמה אחרת, אז... הבהמה אחרת גם מתקדשת, היא נקראת תמורה. והבהמה הראשונה נשארת בקדושתה, והבהמה שגם מתקדשת, שהיא תמורה, אפשר גם להקריב אותה. זה בכל הקורבנות חוץ מבכור ומעשר. בכור ומעשר, התמורה שלהם לא קרבה. דבר נוסף, אכילה. ברגע שיש מום לבכור או למעשר, אפשר לאכול אותם בלי לפדות את הקדושה שלהם בכסף. כל הקורבנות, אפילו שיש בהם מום, צריך לפדות אותם קודם על כסף, את הקדושה שלהם, ואז אפשר לאכול את הבשר של הבהמה. אז אם כן, יש ארבעה דברים, ארבע דבר, ארבעה דברים שמחנה משותף בין בכור לבין מעשר בהמה. לכן מדמים ביניהם, גם לגניין מחוסר זמן. שואלת הגמרא, אדרבא, עד עדיף לדמות מעשר בהמה משאר קודשים, אבל אלה מלאף. משאר הקורבנות יש גם כן מכנה משותף ביניהם. דבר ראשון, שכן זכר. הרי בכור אפשר להקדיש רק זכר. אבל נקבה אין לה קדושת בכור. לעומת זאת גם מעשר בהימה וגם שאר הקורבנות, יש הרבה קורבנות שאפשר כן להביא מנקבה. קדוש, דבר נוסף, שצריך להקדיש אותם. מעשר בהימה מקדישים, כשהעשירי יצא מקדישים אותו. אותו דבר שאר הקורבנות, צריך להקדיש אותם, להפריש אותם לשם קורבן. אבל בכור, קדוש מעצמו, מאז שהוא נולד. דבר נוסף שיש מחנה משותף בין מעשר בהימה לבין שאר הקורבנות. שהם לא שייכים במתנות, לא צר... הם לא נחשבים מתנת כהונה, אלא מי אוכל את זה? הבעלים. לעומת זאת, בכור נותנים אותו לכהן. דבר נוסף, פשוט, גם מעשר בהמה וגם שאר הקורבנות לא מביאים מבכור, אלא מביאים מבכור, אחרת שנולדו אחרי הבכור, שנקראת פשוט. לעומת זאת, בכור מביאים דווקא מהוולד הראשון, שהוא לא פשוט, שהוא בכור. אז אם כן, למה אתה מדמה דווקא מעשר בהמה לבכור? הרי יש לך גם סיבה לדמות מעשר במה לשאר הקורבנות. אומרת הגמרא באמת לא לומדים את זה מבניין נב, אלא רבי שמעון לומד את זה בגזרה שווה. העברה, העברה גמיר. כתוב לגבי בכור, ועברת כל פטר רחם, לשון העברה. וכתוב לגבי מעשר בהמה, כל אשר יעבור, לשון העברה תחת השבט. לכן, גזרה שווה, כמו שאנחנו רואים לגבי בכור שהוא קדוש לפני זמנו. אפילו שעדיין לא עברו שבעת ימים מאז שהוא נולד, הוא כבר קדוש בקדושת בכור, ככה גם מעשר בהמה נכנס לדיר להתעשר ומתקדש לפני זמנו. למדנו כל הזמן שיש כזה מושג שבהמה מפילה, ואם היא מפילה, אז השאלה היא האם היא יכולה ללדת באותה שנה, לא יכולה ללדת באותה שנה, זה נקרא טינוף. שאתה אתה איך אנחנו יודעים שבאמת, מה שההפרשה שיצאה מהבהמה זה נקרא טינוף, מה הסימן של זה? היחידה מי טינוף. אמר רבה יש גורסים רב, כדאמרי רעבתא דצלתא, כמו שאומרים רועי הצאן של המקום שנקרא צלתא, עצר חייבתא, כשהם רואים הפרשה כזאת הם אומרים, הבעימה הזאת לא הולידה, היא הפילה, היא נעצרה. אז הוא לא מביא פה בדיוק את ה... איך זה נראה, אבל הוא אומר שזה משהו שכולם היו יודעים מה זה, כי הרועי צאן, תמיד כשהיה קורה דבר כזה הם היו אומרים, הנה היא הפילה. ושמואל אמר, יותר הגדיר את זה, זה בעבועי דה דמה, זה שיוצא מה, יוצא, יוצא ממנה כאלה מין אה, בעבועות של דם, זה נקרא טינוף. אבל מה, לא כל אחד יכול לקבוע שהיה פה הפלה או שלא היה פה הפלה לגבי בכורה, אלא וצריך להראותו לחכם שהוא יקבע. שואל את הגמרא, חכם מינה ידה, מאיפה אדם שעושה כל הזמן בתורה ידע מה נחשב אה, שהיא העפילה ומה לא נחשב שהיא העפילה. החכמים את הדבר הזה לא למדו. אומרת התגמר, אמר רב פאפא, לא הכוונה חכם בח... בתורה, אלא רואה חכם, מישהו שהוא מנוסה מאוד, שהוא רואה צאן ותיק, והוא יודע מתי הבעבועות של הדם האלה נחשבים באמת הפלה, ומתי זה סתם הפרשה אחרת. ורק אם באמת זה נחשב הפלה, אנחנו נחש... נחשיב את הוולד של אחר כך כמו ולד שנולד אחרי נפל לעניין קדושת בכור. עכשיו, גם אם יש סימן של טינוף, זה דווקא אם הבהמה כבר הייתה, היה לה עיבור של, של פרק זמן מסוים. כי פחות מזה, אם היא לא הייתה מעוברת, אותה ולד לא היה בעיבור מספיק זמן, אז גם אם זה היה נפל, אין לו דין של נפל. עכשיו, השאלה ממתי זה נחשב כבר מספיק זמן של עיבור שזה ייחשב נפל. אמר רב חיסדא, הרי אמרו יצירת הבלד באישה 40 יום. אישה שחלילה הפילה. תוך 40 יום, לא מתייחסים לזה בתור נפל, אבל מ-40 יום והלאה, זה נחשב כמו שהעפילה והיא צריכה להתנהג כמו יולדת לגבי טומאה וטהרה. Euh, עכשיו, זה לגבי uh, אישה. באי רב חיסדא, בבהמה בכמה. כמה זמן, אומר רש"י, מי ששהתה שקיבלה זכר עד הטינוף, שאנחנו נאמר שזה באמת ולאד, לעניין זה שזה יפתור מבכורה. אמר לרב פאפה לאבייה, לאו לאבי היינו דזעירי, וכי זה לא אותו דבר מה שעליו דיבר זהירי, דאמר זהירי, אין תינוף פחות משלושים יום. לכאורה, בשביל שזה ייחשב ולד בריא, צריך שיעברו שלושים יום, ורק אחר כך, כשהוא יוצא, אנחנו אומרים, כשהוא יוצא ביום השלושים ואחת, אנחנו אומרים, הנה, זה באמת נחשב שיהיה פילה. אומרת הגמרא, לא, ההיא... לקבל אתמר. מה שאמר זעירי שצריך 30 יום זה שהבהמה לא מוכנה לקבל זכר מאז שהיא הפילה למשך 30 יום, אבל זה לא קשור בשביל העניין לדעת שאם היא הייתה בעיבור במשך 30 יום אותו נפל יש לו דין כבר של טינוף. במשנה למדנו שישראל שקונה בהמה מעובד כוכבים אז איך הוא יכול לדעת אם הולד שנולד עכשיו הוא בכור או לא? אז אם זה בשנה הראשונה, בשנה השנייה, בשנה השלישית, אם זה עז, או שזה כבש, או שזה פרה, הוא יכול לדעת אם נולד ולד אחד, סימן שזה ודאי בכור וכדומה. הבאנו סימן לדעת. אומרת הגמרא, מצינו באמת את הדין של אדם שלוקח מעובד כוכבים, המשנה לימדה אותנו איך אפשר לדעת האם זה קדוש בקדושת בכורה, אבל עד שייוולד אחר כך או לא. אבל לוקח מישראל מאי, זה לא למדנו עדיין, מה קורה יהודי שקונה מיהודי אחר, באימה, איך הוא יכול לדעת אם הולד שנולד לו עכשיו הוא בכור או שהוא לא בכור. מביאה הגמרא על זה שלוש דעות. דעה ראשונה, אמר רב, בכור ודאי. ולד הראשון שיוולד לך כשקנית בהמה מישראל הוא ודאי בכור. למה ככה אני חושב שהוא ודאי בכור? דהמאיטא דבקרא דה ומשתבח לי. אם הוא היה מוכר לך בהמה שכבר הביאה ולד בכור, הוא היה מספר לך את זה לשבח, שאתה לא צריך את הוולד הראשון לתת לכהן כי כבר הוולד הראשון נולד. כי זה מעלה לו את המחיר של הבהמה ברגע שהוא יודע שהוא מוכר לך בהמה, שמהוולד הראשון אתה יכול כבר להשתמש בוולדות. ושמואל אמר דעה שנייה, בכור ספק. זה לא ודאי שהוא בכור, וזה לא ודאי שהוא לא בכור, זה ספק בכור. מה הדין? צריך לאכול אותו רק כשיש בו מום, אפילו לבעלים. סבר, המוכר, כשהוא מוכר, הוא, למה הוא לא מעדכן אותך שהיא ביקרה או שהיא לא, לא ביקרה? כי הוא חושב לשחיטה כבה אלה, הוא חושב שקנית את זה בשביל לשחוט את הבהמה הזאת, אז מה זה משנה אם נולד לה לא נולד לה אתה רק רוצה את הבשר שלו. ורבי יוחנן אמר, חולין ודאין, הולד הבא שייוולד לך הוא ודאי לא בכור אלא הוא חולין ודאי, למה באמת? מה איתה? אם איתא דלא ביקרה, אם הבהמה הזאת עדיין לא הביאה ולד בכור, אותו מוכר יראי שמיים, ודאי הוא היה מודיע לך, כיוון דאיקא איסורא, מכיוון שאפשר לקשב פה חלילה בחשש איסור שאדם יהיה לו בכור, והוא יחשוב שזה ולד לא בכור, והוא יתנהג בו כמו חולין. הודוי מודה מודל, ודאי ישועה מודיעה לך שהבהמה הזאת עדיין לא הביאה בחור. אם הוא לא הודיע לך, סימן שוודאי אה, אה, כבר היה פה בחור לאותו ולד, לאותו בהמה. תניא כבתי דרבי יוחנן, יש פה באמת, כמו דבריו של רבי יוחנן דאמר, חולין, שהוא סובר שזה ודאי חולין גמורים, כי רבי יוחנן אומר דבר מאוד פשוט. כשאדם מוכר לך דבר מסוים, שיכול להיות בו איסור, הוא יעדכן אותך שיש פה איסור. הגמרא מביאה באמת ברייתא, שמביאה גם לגבי א, א, מוכר בית ליז, שמוכר בהימות לאנשים, מוכר א, יותר נכון בהימות שלמות, אדם שמוכר בהימות שלמות לאנשים, שהוא מעדכן אותם שתדעו להיזהר מאיסור. מדובר כאן באותם ארבעה ימים שהמשנה במסכת חולין דף פ"ג מביאה, שמוכר חייב להודיע לכל מי שקונה אצלו בהימות, דע לך, מכרת את היום את, את האימא של אותה בהימה. או דע לך, מכרת היום את הוולד של הבהימה הזאת, כדי שבן אדם ייזהר לא לשחוט באותו יום את הבהימה, באותו יום ששחטו את, את האימא. כי התורה אומרת, אותו ואת בנו לא תשחטו ביום אחד. לכן המוכר אומר, אני מכר לך עכשיו את הבהימה הזאת, דע לך שלפני שעתיים, לדוגמה, היה כאן מישהו שקנה את אימא שלה. אז תיזהר לא לשחוט את, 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 את הבהימה הזאת באותו יום, שזה שקנה את האימא שוחט אותה. כי אסור לשח איזה ארבעה זמנים זה שם המובא שזה ערב שמחת תורה, ערב יום האחרון של חג הסוכות, ערב חג ראשון של פסח, ערב ראש השנה, ערב חג השבועות. זה זמן שאנשים עושים הרבה סעודות, לכן יכול להיות מאוד מצוי שמי שקונה בהמה ישר שוחט אותה. לכן כשאדם קונה בהמה, שבאותו יום מכרו את אימה, אם הוא ישחט אותה באותו יום, כנראה שזה שקנה לפניו גם ישחט באותו יום, ואז חלילה יכול לקשל באותו ואת בנו לא תשחטו ביום אחד. ואם לא עוד יום, בן אדם שקנה בהמה ולא אמרו לו, שבאותו יום נמכרה האימא, או באותו יום נמכר הולד שלה, אז הולך ושוחט ואינו נמנע. הקונה יכול ברוגע לשחוט את הבהמה הזאת, כי בוודאי הוא לא עובר על אותו ואת בנו, לא תשחטו ביום אחד. אז אם כן, רואים מכאן, שמוכר לוקח אחריות להציל את הקונה מאיסור. הוא לא ימכור לו בהמה, ואותו קונה ייכשל באותו ואת בנו, לא תשחטו ביום אחד. אז אותו דבר גם לגבי אחד שמוכר בהמה, אם עדיין לא נולד לה ולד בכור, הוא לא ימכור ליהודי את הבהמה הזאת, ובסוף כשיוולד פה ולד ראשון ויש לו קדושת בכור, היהודי לא ידע שזה בכור, אלא המוכר בוודאי יעדכן אותו שיש בו קדושת בכור. אומרת הגמרא נו, נכון, יש פה באמת ראייה טובה מהבריתא שהמוכר מעדכן את הקונה, כדי שהקונה לא ייכשל בדבר איסור. לימא תאבי טיובתא דרב ושמואל, שהם אומרים שבן אדם צריך לחשוש שאולי יש פה כן בכור, למרות שלא הודיעו לו, מה, באמת מוכר יכול להיות שהוא לא מודיע? אומרת הגמר, כן, האטאם לגבי אותו ואת בנו, במוכר טליה מילתא. התורה אומרת שהמוכר חייב להודיע. לכן המוכרים מודיעים. כי הפסוק, רש"י פה מביא שהפסוק אומר, אותו ואת בנו לא תשחטו ביום אחד. איזה יום אחד מדובר פה? יום המיוחד שהרבה אנשים שוחטים בו בהמות, אז המוכר מוטלת עליו החובה להודיע לאנשים שקונים בהמות, מכרתי את, את האמא באותו יום, מכרתי את הוולד באותו יום, כדי שלא ישחטו את האמא ואת הבן באותו יום. אבל האכא לעומת זאת לגבי בכור, ולוקח תליה מילתא, זה שקונה את הבהמה, זה שהבהמה אצלו, הוא צריך להיזהר שלא יהיה פה בכור. כי כתוב, בצונך ובבקרך ובק... ובצונך. זאת אומרת, התורה מייחסת את עניין הבכור לקונה בעצמו, והוא צריך להיות אחראי להיזהר שלא יהיה פה קדושת בכור. ולכן המוכר לא מוטלת עליו החובה, לעדכן אותו האם היא ביקרה או לא ביקרה, ואם כן, אין פה סתירה על דברי רב ושמואל. עד כאן השיעור על דף כ"א.